עוברים לנושא אחר, טכנולוגיה, בינה מלאכותית. ראיתם קודם, היא נמצאת בהרבה תחומים בחיים שלנו, ויחד עם הטכנולוגיה ששוברת שיאים, היכולת לפיתוח פתרונות חדשניים היא פשוט אינסופית. איתנו מיכאל קיסלנקו, מייסד ומנכ"ל U-Vision. אהלן, היי. מה שלומך? אתה אמיתי או הבוט? לא יודע, נברר אחרי זה. תגיד לי, איך טכנולוגיית ה-AI, שכולם מדברים עליה, השפיע עלינו בעשורים האחרונים? אנחנו מדברים על זה בכל תוכנית, אנחנו חשופים למלא טכנולוגיות שמשתמשות בטכנולוגיה הזאת. נכון. אבל איך זה משפיע על החיים שלנו כבר? שאלה מעולה, AI נהיה איזשהו Buzzword מטורף, אבל יהיה יותר נכון לדייק שכבר למעלה מעשור הוא משפיע בעצם בכל פיפס בחיים שלנו, החל מרשתות חברתיות, מנועי חיפוש, זיהוי פנים, המלצות תכנים, המלצות פרסומות לו שמישהו פה רוצה אתה אומר ש-AI בעצם קיים הרבה זמן, כן. כמו שהמושג פייק ניוז. היה קיים הרבה זמן, רק טראמפ טבע אותו לפני כמה שנים וזה נכנס. זאת אומרת ש-AI קיים פה, רק לא קראו לזה AI. כן, זה היה בעיקר בכיסים העמוקים אצל החברות הגדולות, כי זה באמת נדרש הרבה מאוד משאבים בשביל לפתח את זה. מה שקרה בשנתיים האחרונות, OpenAI, הבעלים של ChatGPT, הוציאו את ה-ChatGPT ובעצם הנגישו את זה להמונים, מעין דמוקרטיזציה כזאת של הטכנולוגיה המתקדמת הזאת. וזה הנגיש את זה לכולנו. אני בטוח שגם אתם, אני גם שמעתי מקודם בפאנל, כל אחד אמר שהוא השתמש ב-ChatGPT לצלם את העציץ ולברר. זה החבר הכי טוב שלי, ה-ChatGPT. תקשיב, והשיחות שאני מנהל זה נורא ואיום. זה מדהים, זה נכנס לכל בית. עכשיו, לעסקים זה עוד יותר מטורף. למה? כי עכשיו אנחנו יכולים לפתח משהו שקוראים לו סוכנים חכמים, וזה הטרנד החם שקורה עכשיו, וגם שנה קדימה. אנחנו גם מרגישים את זה עם הלקוחות שלנו ב-U-Vision. הם כל הזמן באים... מה זה סוכנים חכמים? סוכן חכם זה מעין אפליקציה שיודעת לתקשר מצד אחד מול הכלי הזה, כמו ChatGPT, עם המוח הזה. מצד שני, היא מחזיקה איזשהו מאגר מידע שמחזיק דאטה שהוא ספציפי, שהוא קומרשיאל, שהוא מסחרי. תן לי דוגמה, תן לי מי שקצת לא... אין בעיה. תן לי דוגמה ספציפית, משהו מעשי שעושים עם זה. כן, אין בעיה. אז הכי טוב זה שניתן איזושהי דוגמה מהשטח. יש לנו לקוח שפיתחנו לו לאחרונה מעין אסיסטנט לשירות הלקוחות. הוא בא, אמר שיש להם כל מיני תקופות, שיש שם פיקים, הם נעזרים בכל מיני גוף צד שלישי, וזה פוגע באיכות השירות, הם מאבדים לקוחות. אמרנו, אוקיי, בואו נפתח לו סוכן. בשלב הזה אנחנו פיתחנו לו סוכן שיודע בעצם לקחת פניות, להביא כבר את התשובה מתוך אותו מאגר שאנחנו אימנו את המודל שלו. זאת אומרת, אם מישהו מתקשר לקבל שירות... צ'אט, במקרה הזה. כן, צ'אט. מי שעונה לו, זה מה שנקרא בוט, לא? אז בשלב הזה... אולי בוט עושה את זה קצת דאונליין. עדיין זה נציג שעונה, אבל הבוט הזה שציינת, הוא כבר מביא לו את התשובה, וראינו מספרים פשוט מדהימים, ש-85% מהתקלות המורכבות, שגם הסוכנים הבכירים, הסוכנים האנושיים הבכירים, לא הצליחו לענות עליהם, בעצם הצ'אט הזה הצליח, הבוט. וזה מראה כבר את היכולות, ויש פה מצד אחד גם חשש, שכולנו מבינים שהאם זה יחליף אותנו. זהו, זה רוצה לשאול אותך, עד כמה באמת ה-AI שאנחנו רואים בו המון טוב, יש גם חששות, מדברים על זה כמעט בכל מקום, שבסוף יש אנשים שחוששים שזה יחליף אותם, שתפקידים מסוימים ייעלמו, שזה יחליף מקורות פרנסה. אין לי בשורה טובה חוץ מאיזה קמצות של אופטימיות, אבל כן, זה נכון, כי זה כבר היום נוגס לנו במשימות של היום-יום. משימות שעד לפני שנתיים עשו אותם אנשים, היום אותם בוטים או סוכנים חכמים עושים. זה ילך ויתעצם, כי אנחנו רואים את המגמה, באמת, כל יום אנחנו נפגשים עם יזמים וגם עם לקוחות קיימים, וכולם רוצים את זה. ויש גם איזשהו נתון מאוד מעניין דרך אגב, יש מחקר שמראה שעל כל דולר שהושקע בבינה מלאכותית, החזר השקעה שלו היה $3. נראה לי שכל משקיע נבון יבין את הפוטנציאל שטמון פה, וחוץ מזה זה חוסך זמן, הוא עובד 24/7, היכולת לעשות סקייל היא יחסית פשוטה. יש לזה המון. אז בעצם יש בזה תהליך שאתה עובר עם אנשים שבאים, אני אומר לך, אני צריך פתרון, תייצר לי אותו ב-AI. נכון. ואתם מצליחים להתאים את זה לאותו לקוח, נכון? נכון. כי זה דורש בעצם הבנה של העסק, של האתגר העסקי. אנחנו עושים ממש סקופינג מאוד עמוק, מבינים את כל היתרונות, מבינים האם יש פה באמת ROI, האם יש פה היתכנות עסקית לפתור את הבעיה הזאת בהחזר השקעה הגיוני, והיום לרוב הבעיות יש פתרון, והוא יחסית פשוט. בהרבה מקרים, פתרונות שלפני שנתיים היו עולים לנו מיליוני דולרים, היום אפשר לעשות אותם בכמה עשרות אלפי דולרים. אבל בעצם מה שאתם עושים, אתם מחברים את ה-ChatGPT, אתם משתמשים בכלי הזה, או שאתם מפתחים כלים שלכם גם? אז ה-ChatGPT הוא כמו עולר שוויצרי של בינה מלאכותית. הוא מנגיש לנו איזשהו ממשק, שאנחנו יכולים לתקשר איתו בשפה אנושית, שפה טבעית, מה שנקרא, כמו שאני ואתה מדברים, כמו שאנחנו נתכתב בוואטסאפ, והוא מאפשר לנו בעצם להפעיל פונקציות מאוד חכמות, אבל הוא לא פותר הכל. עדיין יש אתגרים
שאפשר לפתור אותם. לפעמים אפילו לא נדרשת בינה מלאכותית, אפשר לפתור אותם בתוכנה, אוטומציה, ואם בכל מקרה צריך בינה מלאכותית, אז אנחנו בונים מודלים ספציפיים, מודלים מותאמים אישית, ואנחנו עושים את זה כבר ב-2016, זאת אומרת זה תפס אותנו מוכנים מאוד, המהפכה הזאת. צריך לדעת איך להשתמש בזה. בדיוק. ולהתאים את זה בטכנולוגיה זה נכון. אתה צריך לדעת, טכנולוגיה פה, אבל צריך להשתמש, באחרת היא סתם פה. אז תודה רבה. תודה לכם.